יש לך סניף לפנתיאון, קומונרית שהיא גאון, כי אתה מסניף הושעיה. מסע סוכות יהיה טירוף, יש לך צוות לפרצוף, אתה זבם או בקיצור, אתה חניך שהוא פיצוץ. גם אם יהיה פה קצת קשה, תראה שיש פה נוף יפה, ויש חמצוץ מהמדריך שכאן. גם אם יהיו פה עליות, תדע שיש גם ירידות, וככה נתגלגל בירידה. יאללה יא הושעיה, יוצאים עכשיו למסע, יהיה נדיר לאללה, כי הסניף הוא משפחה. יאללה יא הושעיה, נשיר עם הגיטרה, נעשה פה אווירה, בירושלים הבירה. אתה יותם, אתה קטן, כמו רועי המחוצ'קן, יש לך גנים של עצלן, כמו טל בן אלחנן. אתה בוט כמו יאיר, אתה חפרן כמו אופיר, קצת סטין ומעשיר, אז בוא נחזור לעניינים. גם אם יהיה פה קצת קשה, תראה שיש פה נוף יפה, ויש חמצוץ מהמדריך שכאן. גם אם יהיו פה עליות, תדע שיש גם ירידות, וככה נתגלגל בירידה. יאללה יא הושעיה, יוצאים עכשיו למסע, יהיה נדיר לאללה, כי הסניף הוא משפחה. יאללה יא הושעיה, נשיר עם הגיטרה, נעשה פה אווירה, בירושלים הבירה. אז תקשיבו טוב, סניף הושעיה אלופים, תהיו מוכנים למסע מהסרטים עם כל השבטים, הכנה, נבטים, ניצנים, מעלות, מעפילים, הרועה ושבט אופק, כולם מגיעים למסע, אז תנשמו כמה נשימות עמוקות ותהנו מהאוויר הצח, כי הולך להיות פה פשוט מסע מטורף. יאללה יא הושעיה, יוצאים עכשיו למסע, יהיה נדיר לאללה, כי הסניף הוא משפחה. יאללה יא הושעיה, נשיר עם הגיטרה, נעשה פה אווירה, בירושלים הבירה. יאללה יא הושעיה, יוצאים עכשיו למסע, יהיה נדיר לאללה, כי הסניף הוא משפחה. יאללה יא הושעיה, נשיר עם הגיטרה, נעשה פה אווירה, בירושלים הבירה.